שלום, קוראים לי ניר קוריס, והפעם רציתי לדבר איתכם על העולם התחרותי שבו אנחנו חיים. תראו, יש לי תעודת בגרות, האמת שהוצאתי אותה ממש בקושי. אני לא מאמין בתעודות, אני לא מאמין בתעודת בגרות, אני לא מאמין באוניברסיטה או מכללה, ואני חושב שהמקומות האלה מקומות מצוינים בשביל לעשות נטוורקינג, אוקיי? מצוינים בשביל להכיר אנשים. אבל היום אין לכם למה להסתמך רק על הידע שלהם. זה ידע בסיסי לחלוטין ברוב המקרים, אוקיי? אני ממליץ לכם לעקוב אחרי אנשים איכותיים והרבה יותר חכמים מכם, מהארץ, מהעולם, בטוויטר, בפייסבוק, ביוטיוב, לראות סרטונים של טד, לקרוא כתבות, לקרוא בלוגים שמעניינים אתכם. העולם הזה מאוד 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 תחרותי, וכל שנייה יוצא משהו חדש שיכול לשפר ולהועיל את החיים של מיליונים בכל העולם. גם אתם לא צריכים לחכות לשלב שבו ייתנו לכם תעודה או שבו ייתנו לכם משימה. אתם יכולים פשוט ליצור יזמות בכל תחום, גם אם זה יזמות חברתית. פשוט תצטוותו לכמה אנשים שיכולים להשלים אתכם ותעשו פרויקטים, אוקיי? והפרויקטים האלה הם יהיו קורות החיים שלכם. הם יהיו, העבודה הבאה שלכם תגיע בגלל שתעשו דברים שיגרמו לאנשים לדבר על זה, לשתף את זה, בגלל שאתם תועילו משהו בעולם. אז זה הזמן הכי טוב להוביל. לא הייתה אף פעם בהיסטוריה שבאנושות שאנשים יכלו ליצור פרויקטים באמת באמת שהגיעו להרבה אנשים. וזו ההזדמנות שלכם לקחת את עצמכם בידיים ולהוביל באמת, כי אין הזדמנות בעולם החדש להיות בינוני. אין אפשרות כזאת. העולם הזה מאוד תחרותי, ואם לא ייקחו אתכם, זה מישהו אחר שיקח לכם את העבודה, ולא חייב להיות מהמדינה שלכם אפילו. זה יכול להיות מישהו מהודו או מסין, וזה יכול להיות מחר גם רובוט שיחליף אתכם. אם לא תהיו רלוונטיים, לא תהיה לכם הצדקה בעולם החדש. אז קדימה, זה הזמן שלכם להיות רלוונטיים. אני כאן, אשמח לעזור לכם. בהצלחה.